בנוסף לזה בכלל, אתם יודעים לאן זה מוביל. כל המרחם על האכזרים סופו להתאכזר על הרחמנים, כל עוד שהיה תורה, היה זה. אז אתה מבין, בואי נעשה אויב עם אויב ננחמים. עם אויב לא מדברים, עם אויב ננחמים. תראה מחבל ברחוב, תגיד לו שנייה, אני אדבר איתך. מה אדבר איתו? הוא רוצה לשחוט אותך, מה אדבר איתו? הוא לא מדבר. זה בא, עושה לך רקירי והולך. מה אדבר? אם היא תדבר? אפשר לדבר? אני שלום וכי אדבר? המה? למלחמה, אומר דוד המלך. אם היא תדבר? יש לי מי לדבר? מה יצא מכל הדיבורים עד היום? הסכמי שלום, הסכמי אוסלו, הסכמי גרביים, הסכמי נעליים, מה יצא? כל הסכם, עוד פיצוצים ועוד בלגן, מה יצא מכל זה? חורבן העולם! נתנו להם רובים, החריבו לנו את כל העולם, החריבו לנו. נתנו להם את גוש קטיף, אמרו יהיה שקט. אמרו להם בזמנה, הטרור יגיע לאשקלון, אמרו, מה רק יעיזו? ולא העיזו, יעיזו, הגיעו לפתח תקווה. טילים, איפה לא היה? בתל אביב, מעזה. מה עשו? קדחת עשו, מה עשו? הם עושים להם מנהרות מתחת לאדמה, מה הם עושים? מרחמים על האכזרים, מסכנים, תראה, תבין אותם. אויב לא מבינים אם אויב נלחמים. אויב שהאג'נדה שלו זה להחריט ולהשמיד אותך, אתה צריך להבין. הראשון שיקה ינסע. והתורה מזהירה אותנו. והיה אשר תשאירו מהם לצנינים בצדכם. הם יעשו לכם צרות. על חכמולוגים, משאירים, תן להם, ותביא להם, ותעשה להם, ותן להם חשמל. תן להם ציאניד, אני אתן להם. הם הורגים את הילדים שלנו, על מה אני צריך לתת לו? חייל מסכן הלך שם, זרקו לו בלוק בתוך המוח שלו. על מה היא מחשמה ויאבד זכרם? על מה היא מחשמה ויאבד זכרם? על מה האמא הזאת תבכה עם מחשמה ויאבד זכרם? על מה הרשעים ארורים? על מה? על הטוב שאתם מקבלים מאיתנו? על מה הרשעים ארורים? על מה? על מה הריבון העולמים? תגידו לי אתם, אני רוצה להבין פעם אחת ולתמיד מה הולך כאן. אבל ככה זה, אתה מרחם על אכזרים, אתה מתאכזר לרחמנים. איך מתנהגים ליהודים?